טיפש אחד כתב פעם, לא טיפש, סליחה, שאמרתי טיפש, זה אחד כתב שהיה בבגדד, מה הסיבה שהרבה הלכות הם נהגו כמו הרמה ולא כמו מרן השולחן ערוך. וכמה עניינים, לא ניכנס לזה עכשיו. בקיצור, הוא טען, אחד כתב בספרו שהייתה תקופה שמתו כל החכמים בבגדד, ואז הביאו רב אשכנזי אליהם, והרב הזה לימד אותם תורה לפי הרמה. וזה מה שהם למדו. חילה מכבודו. איך אתה יכול להגיד דבר כזה? מדוע? אתה רואה, יש לנו ספרים של חכמי בגדד של מאות שנים. אם תלך אחורה, רבי יוסף חיים והסבא שלו, אביו וסבו ורבו, ורבי רבותיו, אם זה רבי יעקב הרופא, אם זה הרב עובדיה סומך בעל זבחי צדק, ועוד תלך למעלה בקודש, רבי משה חיים היה בזמן הרב חידה, התכתב איתו בשאלות, והיה. אלא מה, מאיפה באה לו הטעות הזאת? תראה כמה אדם צריך להיזהר. טעות, הוא טעה. מה הטעות שלו? היה לפני 380 שנה, בדיוק. ת"ד, ת"א, ת"ב, עד ת"ד. בשנת ת"ד, לפני 380 שנה, הייתה מגפת חולרה בכל המזרח התיכון. ומתו מלא המון אנשים, גם פה בארץ היה. לא תקום פעמיים קצרה. אחר כך היה גם בעוד מדינות, והיה גם בעיראק. אז כל הדיינים של בגדד, הדיינים עצמם, מתו אחד אחרי השני. ולא היה להם דיינים. עכשיו, יש חכמים, היה חכמים שם. ביקשו מהחכמים, עכשיו צריך לדעת המנטליות שלהם, ביקשו מהם להיות דיינים, לא הסכימו. לא רוצה אחריות. אני אגיד לך עוד מעשה שהיה. היה מעשה בזמן הרב עובדיה סומך, בעל זבחי צדק, רבו של בן איש חי. נפטר אחד הדיינים. אז חיכו 7 ימים. אחרי 7 ימים נכנס הרב עובדיה סומך לתוך בית המדרש. והלך שמה, הבינו כולם שהוא מחפש כעת את מי למנות דיין במקום. הגיע, עמד ליד הגאון רבי אלישע דנגור. אלישע דנגור, מרן מביא אותו בלי סוף, שהוא ספר גדולת אלישע, ענק בתורה. והיה פוסק, לא חת מפני איש. עמד לידו, התחיל רבי אלישע דנגור לבכות. תעזור, תמלא מקום, אין לנו רב. אתה תהיה דיין. מה תעזור אותי? התחיל לבכות, ממש, עמוס, נשק את הרגליים שלך, נשק את... תעשה לי טובה. אמר לו, אני גוזר עליך, בזה שאני הרב שלך, שאתה תהיה דיין. אמר לו, טוב, אבל בתנאי שתיתן לי חודש, 30 יום, שאני אחזור על חושן משפט ועל אבן העזר, כדי שאם יבוא שאלה קשה, שאני אוכל לדעת לענות. ויזכור, הוא זוכר את הכל, הוא זוכר בעל פה, הוא רוצה לשחזר. אמר לו, אתן לך 30 יום, בסדר, עוד 30 יום, אתה הרב. בלי לכתוב פסק, בלי לכתוב מודעה, בלי כלום. מה עשה החכם אלישע דנגור? כל 30 יום האלה צם, ואחרי זה קרא לי 3 חברים שלו, חכמים מפורסמים, אמר להם, אני מוסר מודעה בפניכם. כמו שיש התרת נדרים, מחר עושים התרת נדרים, מחר יום שישי, 40 יום קודם ראש השנה. אמר לו, אני מוסר מודעה שכל פסק שאני אכתוב, אם טעיתי באיזה דבר, בטל ומבוטל. ולא ידונו אותי בשמיים, כי אני בכוח ובכפייה קיבלתי עליי את הדיינות, כי אני לא רוצה בדיינות. ואני מוסר מודעה בפניכם, ותגידו לי שקיבלתם את מסירת המודעה, שהכל בטל ומבוטל. קיבלו את זה. קיצור, הגיע היום המיועד שצריך למנות אותו.
אז קרא אותו הרב, אמר לו בוא, אני ממנה אותך כדיין, אבל שיתנאי אחד, לפני זה, תבטל את כל המודעות שמסרת אצל אחרים. עמד נדהם, אמר לו מהר, תבטל כעת לפני כולם. אמר, אני מבטל את כל המודעות וכל ההודעות, לא שרירים ולא קיימים, ולא היו חיים כלל ועיקר. אמר לו, בסדר, עכשיו, אני רוצה להראות לך רק כמה היו נזהרים ומפחדים לקבל עליהם רבנות או פסקי דין. אני זוכר, רב בן ציון אבא שאול, למדנו יסוד תורה. עד לפני 50 שנה לא היה רוצה לפסוק הלכות. אני כשהתחתנתי, ניגשתי אליו ושאל אותו שאלה, הייתה לי שאלה חמורה מאוד. אמר לי, אני לא יכול לענות, ואני יודע שהוא יודע, לא רוצה לענות. שלח אותי לרב אלישיב. אמר לי, לך אליו, הוא יפסוק לך. טוב, בסדר. אחרי זה היה 5 שנים, ישבתי ללמוד אחרי הצהריים כל יום, חושן משפט, עם הרב יהודה צדקה, זכותו תגן עלינו. הייתי לומד איתו. עכשיו היו באים אנשים ושואלים את הרב כל מיני שאלות. באים לפעמים מערים רחוקות אפילו. מהדרום, מהצפון. הייתי שומע בינתיים את השאלות שלהם, כל מיני שאלות. והרב היה עונה להם. פעם שאלו אותו שאלה הלכתית. אמר להם, אני לא, גם הוא בבלי, אז הוא מפחד לפסוק. אני לא, אבל כאן תיושב פה שם, אתם רואים, החכם בן ציון, תלך אליו, הוא יפסוק לך. אבל הוא לא ירצה, אל תעזוב אותו עד שהוא יענה לך. ככה עשה, בפעם הראשונה ענה לו בחצי פה. הפעם, עוד פעם, אחרי שבוע, ואני ראיתי איך הוא עשה חנוכת הבית איתו. לאט לאט, אחרי שבוע, אחרי שבועיים, כל פעם היה בא מישהו עם שאלה, היה שולח אותו אליו, אומר, ואל תעזוב אותו. אחר כך רב בן ציון בא אליו, בלי לדעת שהוא אמר לו. אמר לו, תראה, אני לא יודע מה לעשות, מבקשים ממני שאני אפסוק הלכות, אני מפחד, אני אראה הוראה, איך אני אעשה? אמר לו, מה יש לך? יש לך כוח, יש לך עוצמה, אתה יודע, אתה חכם, אתה בקיא, אתה חקרן, אתה יודע את חקר האמת. תפסוק, למה לא? אין לאנשים מי שיפסוק להם, תפסוק להם. נתן לו אומץ, פעם אחרי פעם, והיה מדבר איתו. אני הייתי הרבה במחיצתם בבדל החיים, הייתי שומע את השיחות ביניהם, היה הרבה. צריך לדעת, אכן, אז זה התחלף לו, הוא החליט, הוא כנראה שמע את השמועה הזאת, שנפטרו החכמים, עכשיו את מה הם עשו? הם שלחו לחלב, שישלחו להם דיין. בחלב היום שם לא היה מגפה. אז שלחו להם דיין את הרב צדקה חוצן, בעל שו"ת צדקה ומשפט. והוא עשה איתם תנאי שהוא יפסוק, ואל תגידו לי מהיכן דנתוני. יש בהלכה שאם דיין אמר לך הלכה, פסק, אתה יכול לשאול אותו מאיפה, תן לי נימוקים. הוא עשה איתם תנאי שאל תגידו מהיכן דנתוני, מאיפה הנימוקים. אתם מקבלים אותי כרב מלא מלא. אמרו לו בסדר, הוא היה בן 41. מה היה הסיפור איתו? למה קראו לו צדקה חוצן? זה משפחת חוצן, היום נהיה צדקה. מה? השם שלו הפרטי צדקה. מה היה? אביו, היו נולדים לו ילדים, נעליכם, לא היו מתקיימים. יום אחד החליטה אשתו מעוברת, אמר מה יהיה? פלל לקדוש ברוך הוא. נולד הבן הזה, נולד בלילה. מה עשה? לקח אותו, שם אותו בעריסה, ושם שם זו חבילה של שטרות, של מטבעות, שם בה וקצת אוכל של התינוק, שם וכתב הילד הזה צדקה. שם אותו בכניסה לבית הכנסת. באמצע הלילה, כמה דקות לפני שהשמש מגיע. עכשיו השמש, אני, בא, רואה תינוק שם. מצא תינוק הזה.
אז לא היה לא משטרה ולא כלום, גם אם יש משטרה, מה, הם שווים משהו? בקיצור, אנחנו במזרח התיכון, לא באמריקה. קיצור, יש שם גם כסף, וכתוב על הצדקה, כך גידל אותו. הגיע לגיל 8 ימים, היה כתוב, מתי נולד? עשה לו ברית. וקרא לו בברית צדקה. ונהיה חכם, וגדל ונעשה תמיד חכם. גדול מאוד בתורה. אז הגיע לגיל 41, היו לו בנים גם. אז בא עם הבנים שלו. לא, לכם היה אחרי 2 עוד פעם מגפה, בשנת ת"ד, בדיוק 380 שנה. עוד פעם מגפה, ועד באותה מגפה גם הוא נפטר. נפטר וקברו אותו בבגדד, והצאצאים שלו. היה לו אחר כך נכד גם, הרב צדקה חוצן. ונכד נכדו, זה היה הרב צדקה חוצן שהיה בזמננו. אני זכיתי, הייתי אצלו, הוא היה סנדק שלי, נפטר בשנת תשכ"א. זוכר את זה כמו היום, חודש אדר. תשכ"א, כמה שנים עברו? 63. כן. אז זכותו תגן עלינו. אתה רואה? אז למה זה היה, הם לא היו רוצים לקבל עליהם אחריות. זה היה חכמים של פעם. היום משהו אחר. היום זה משהו אחר. לא נדבר. אז עכשיו אני חוזר ל-60 ריבו. המהרש"א כותב ש60 ריבו. הרמה שהיה עוד 60 שלא רצו לקבל, באו אשכנזים ורצה שהוא יהיה רב למסור את ההלכות. אז הוא חשב שזה הסיפור הזה, זה אותו סיפור. הוא שמע את הסיפור, ואחר כך נדמה לו שהביאו רב אשכנזי. לא נכון, אף פעם לא היה רב אשכנזי. איזה רב אשכנזי? מי זה היה? קראו לו. מה השם שלו? ואיפה? מה? במה? לא היה שם חכמים? היה שם חכמים. התורה לא פסקה מבבל. מזמן הגמרא עד ימינו אלה. לא פסקה מעולם. קיצור, זהו, נחזור לענייננו עכשיו. את קיצור הדברים, אז המהרש"א כותב שב-60